את מי אתה מחרטט? אתה רע לך שאתה קם, רע לך זה, רע לך זה, אתה כאילו עושה כאילו לא אכפת לך מעצמך בשביל מישהו אחר. יש התחשבנות פשוט. שזה סוג של התחשבנות. הילדים... דבר, דבר. הילדים, לדוגמה, יש לו רצון למשמעות... זה נקרא האמת. יש לו רצון לכל הדברים האלה, והוא מוכן לסבול, יש לו רצון גם שזה, אבל הוא מוכן לסבול את הדברים האלה מהאלה בשביל של הדבר הזה והזה. אבל זה לא מודה. זה רצון לעצמו. הערך העליון שלו זה אגו בעצם. אבל הוא לא מודה בזה. הוא לא מודה. ולכן הוא לא מקבל לא את זה ולא את זה. מה קורה עם בן אדם מודה? אם לא היה חשוב לבן אדם האמת, בכלל, אז היה לו טוב מיד. אם, נגיד, בואי נגיד... לא, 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 לא מחייב. בטוחה שלפה. לא, אולי כאן בחיים. תיקון תוך כדי. לא, אני לא אומר אולי, לא אומר אולי. מזכיר את התיקונים האלה. מחייב. לא מחייב. מחייב, בוא נראה לך את מחייב. מאוד פשוט. אם בן אדם לא חשוב לו, אתה תחשב בעיון, אם בן אדם לא חשוב לו בכלל האמת, למה הוא בתוך שנייה מרגיש טוב? לא, זה לא מורכב. אם האדם בתוכו... אין לו מטרה. לא, שנייה, שנייה, בואו נחדד, אנחנו הגענו למסע. זה משמעות, זה אמת ושקר. אז מה, אבל למה הוא רגיש טוב? כי הוא לא מחפש, זה משהו משמעותי. לא, מה זה קשור, אבל הוא רוצה משהו מסוים. הוא לא רוצה. למה לא? כי אם הוא לא רוצה את האמת, אז מה שקורה זה בסדר. למה? לא, לא רוצה משהו. רגע, למה? כי אין לו הבדל בין אמת לשקר, אז אם לבן אדם אין הבדל, כשהוא לא רוצה את האמת, אז בעצם אין הבדל בין אמת לשקר. נכון. אם לא אכפת לו מהאמת, אז הוא שם לא בא לשקר. עכשיו, אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז גם אין הבדל בין טוב לרע. נכון. ולשאר הדברים... לא מכיר. למה? תבדקי. בואי נקדם. אם בן אדם ישקר... שנייה, נגיד שכואב לך רגל, ונגיד שלא אכפת לך מהאמת, אז תשקר, תגיד לא כואב לי הרגל. ראית בן אדם כזה שואב את לו הרגל ואומר, לא כואב לי הרגל? כן. יש, כן. אם לא אכפת לו מה האמת. אבל לא, אני לא יכול לשקר, זה האמת שכואבת לי הרגל. מה, אני אשקר? לא יכול לשקר. אין מציאות כזאת, אתה מדבר על מציאות שלא קיימת. זאת אומרת שיש לך שתי מחלות, גם אחת את רוצה את הטוב וגם את האמת, שתי צרות. לא, אבל אני רוצה להראות לכם שאם בן אדם לא היה רוצה את האמת, אז לא היה בעיה. תגיד, כל מה שקורה אני רוצה, וזהו. לא, אבל זה לא האמת, אבל אני לא רוצה את זה. לא אכפת לך מהאמת. תמיד שאתה רוצה מה שיש וזהו. כן, אבל זאת האמת בעצם. זאת האמת. זה כאילו אין אפשרות כזאת. אני בא להגיד שהבן אדם... אין צ'יפ כזה, אין בן אדם כזה. אין בן אדם כזה. דיברנו ברמה העקרונית. אם בן אדם לא היה אכפת לו מהאמת, הוא היה אומר, אני רוצה את זה, וזה פותר את הבעיות. אבל הוא לא יכול באמת להרגיש שהוא רוצה את זה. אף אחד לא יכול. כי הוא רוצה את האמת, כי הוא רוצה שהוא באמת ירצה את זה, אבל הוא לא באמת רוצה את זה, זאת אומרת שמשהו רע לו בחיים זה כי הוא רוצה את האמת. נכון. אז לכולם רק כי הם רוצים את האמת. כן. ורחוקים ממנו. לא, הם רחוקים כי הם רוצים את האמת, ובמקרה האמת היא שהם לא רוצים את מה שקורה עכשיו. ואתה, אם היית רוצה את האמת וזה גם קורה, אז אין בעיה. מה אני עושה? לא, כי לא בטוחים שהאמת קורית. לא, מה זה נקרא האמת קורית? אם אתה רוצה את האמת... לא. זה חשוב לך מה האמת ואתה רוצה את המציאות, אז אין לך בעיה, אין שום דבר. אבל אם אתה לא רוצה את המציאות, וגם חשוב לך שבאמת תרצה אותה, אז רע לך. מה, תבוא תסבירי. חלקית, תסבירי חלקית, זה גם משהו. זה בגלל שאנחנו רוצים את האמת, אז אנחנו סוגרים. כי, למה? כי אם אדם לא היה רוצה את האמת, אז איך הוא... אז תסבירי לה, תסבירי לה. אם הוא היה אדם שמחפש את האמת, אז הוא מחפש משהו אחר ממה שקיים כרגע, אוקיי? הוא מחפש מבחוץ, כאילו, רגע, מה האמת? לא, לא, אל תסמכי, לא, זה נכון, תלכי בפשיטות, כי אם כואב לך הרגל, תהי את הדוגמה המוחשית, לא בכללים. אם הוא לא מחפש את האמת, אז אין מבחינתו, כאילו, הוא לא מחפש משהו מסוים כאמת. אז אין הבדל בין אמת ושקר. זה מופשט מדי. זה הסבר מופשט מדי. מופשט מדי. רע לך? כי לא קורה את מה שאתה רוצה. ואם לא אכפת לך מהאמת, אז תגיד שאתה רוצה את זה. זהו. כאילו תשקרי. זהו, זה הכל בפשיטות. לא לסבל. זה נכון שהאמת, זה תכליתיות. אבל לא צריך את האנלוגיות. בפשיטות. אז
אוקיי, כי את לא מחפשת את הסיבה עכשיו, למה כואב לי? מה כואב לי? כואב לי? ואני לא מחפשת... לא, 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 תעצרי שנייה. תלכי על הרצון, הרצון. רע לך, כי אתה לא רוצה, תשקר, תגיד אתה רוצה. זהו. עכשיו, אוקיי, הבנת? תסבירי לה. תגיד גם על מה, אני לא רוצה, אני אספר לך מהאמת. אז מה הכי קשור? אני לא באמת רוצה. כאילו, בלי להיכנס פנימה. בן אדם שלא מחפש את האמת, הוא רוצה את מה שקורה עכשיו. הוא לא... עכשיו, אם לבי כואב, אם כואב לך אגב... אם הוא לא מחפש את האמת והוא רוצה את הטוב, הוא ירצה את מה שקורה עכשיו. כי את כואב לך אגב, אז לא, את אומרת... אפילו בשקר, את לא מחפשת את האמת הזאת, אני רוצה את הכאב הזה, אני רוצה את זה. מה שתגידי, שלא כואב לאדם. זה לא אמרתי פשוטה שכאן... או שתגיד שלא כואב לאדם, זה אופציה. גם אופציה, את לא מחפשת את האמת. אז תשקרי, תגידי שאת רוצה את זה. צד אחד שלא רוצה את האמת לגמרי, אז בעצם הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע כלום. לא, אבל אין מצב כזה. מה יש לו לשאול בכלל? אמרנו שיש מצב כזה. אמרנו, שמעת שאמרתי שיש מצב כזה. אנחנו מנסים להבין מה את רוצה. אז בהתחלה חשבנו שאת רוצה רק את האמת, גילינו שאת לא רוצה רק את האמת. עכשיו אנחנו אומרים, אולי את רוצה רק את הטוב, גילינו שאת לא רוצה רק את הטוב. אנחנו מנסים למפות מה באמת את רוצה. אוקיי, ואם אני רוצה גם וגם? אז חכי, יש לך שתי בעיות. או בעיה יותר משובכת. אז תסביר לי את זה מההתחלה, אבל במוגדר. כאילו, מה הגדרת הטוב, מה הגדרת הרע, ולמה אם אתה לא מחפש את האמת, לא יכול להיות הגדרת הרע. אוקיי, בן אדם מגדיר שיש טוב ויש רע. כמו שיש אמת ויש שקר. עכשיו, אם יש טוב ויש רע, אז כשכואב לי, אני לא, אני יכולה להגיד שזה רע. ואז לחפש את הטוב, כאילו לא לרצות את זה. אבל אם אין לי שקר ואמת ואין לי טוב ורע, יש משהו שהוא אחד, למרות שבתחושה זה תחושות שונות. אני יכולה להגיד, אני רוצה את זה כמו שזה. כי אין הבדל, פשוט לרצות את זה. כי אין טוב ורע, אז זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה לחכות שאני... אל תסמכי את זה עם הטוב והרע, זה נכון, כל מה שאת אומרת זה נכון, אבל אני רוצה להוריד את כל המסביב. אז איך אני מורידה את זה? אז אני אומר בפשיטות, רע לך כשאתה לא רוצה את מה שקורה. אוקיי. זה מוסכם, רגע, זה מוסכם. עכשיו, אם אתה לא אכפת לך לשקר, דיינו, אתה השקן הכי גדול בעולם ואין לך שום בעיה עם זה, אז שקורה משהו שאתה לא רוצה אותו, או שתגיד שאתה רוצה אותו, או שתגיד שהוא לא קורה. נכון. זאת אומרת, אי, אתה אומר, לא, אני לא יכול להגיד שהוא לא קורה. אני לא יכול להגיד שאני רוצה אותו, כי זה לא האמת. אז אתה סובל, כי אתה מחפש את האמת. רוצה עוד פעם להסביר? אבל לא בלי תוספות של טוב, רק כאילו, דוגמה מוחשית. דוגמה מוחשית, כואב לי הראש. אם אני מחפשת את האמת, אני אגיד שאני רוצה לחפש שלא יכאב לי, אוקיי? אם אני רוצה מה שיש, אז אני רוצה, אני יכולה להיות את שקרנית מספר אחד בעולם, ולשקר ולהגיד, או שהכאב ראש לא קיים, או ש... להגיד פשוט שלא כואב לי. לא. או שאני רוצה את זה. תזכרי, תזכרי, הרע... ומזה שאני רוצה משהו, וזה לא קיים. אז השקר, עוד תגיד שזה קורה אחרת, עוד תגיד שאתה רוצה אחרת. כן, אז אני אגיד שאני רוצה את הכאב ראש. או שתגיד שאתה רוצה, או שתגיד שלא כואב. הרע הוא מה קונפליקט בין המציאות לרצון. אז או שתשקר את הרצון, תגיד אני רוצה, או שתשקר את המציאות, תגיד זה לא קורה. זהו. ואז אתה רוצה מזה. אין לך בעיה, אתה לא צריך לצאת מזה לרע. עכשיו, אם אני אגיד, לא, אבל הוא כן כואב לי, ואני רוצה לדעת. את שקרית. אז אני מחפש את זה. אז שוב פעם יצאתי מה... לכן, הבן אדם סובל רק כי הוא מחפש את האמת. אלא אם זה לא הגרוע, גם האמת היא שהוא לא רוצה את מה שקורה. אף פעם. הוא גם לא רוצה את האמת. הוא גם לא רוצה את מה שקורה, והוא גם מחפש את האמת. כן. עכשיו, אם בן אדם לא היה אכפת... לא, עכשיו, אם בן אדם בכלל לא היה אכפת לו מה האמת, בכלל, עד כדי כך שלא אכפת לו מה האמת, עד כדי כך שהוא לא מבדיל בין אמת לשקר, כאילו, אתה אומר לו שולחן, אומר לך אולי, כשאתה אומר לו הנה פיל, אומר לך אולי, נגיד שאין לו הבדל בכלל, אז אם אין לו בכלל שום הבדל, אז הוא לא יכול להרגיש שכואב לו הראש. אתה אומר לו, כואב לך הראש? אולי. לא כואב לך הראש? אולי. אז איך יהיה לו בעיה? אתה קיים? אולי. לא יודע, אין לו שום תאחיזה. נגיד מפגר. פיגור. חכים מפגר. חכים, אבל לא מעניין אותי עכשיו. לא מעניין אותי עכשיו. שנייה, רגע, לא מעניין אותי עכשיו. זה בעיה. שנייה, רגע, זה לא מעניין. אנחנו דברים על העיקרון.
בן אדם שלא מבדיל בין אמת לשקר, אין לו שום בעיה. כולו, מה זה בעיה? זאת אומרת, אני רוצה וקורה משהו מסוים. אבל להגיד קורה משהו מסוים, זה נקרא לומר את האמת. כי אם לא הייתם מבדיל בין אמת לשקר, אז איך אתה יודע שזה קורה? אולי זה לא קורה. זאת אומרת, לא, אבל זה קורה. אז אתה מבדיל בין מה שקורה למה שלא קורה. זאת אומרת, שאתה בגלל האמת אתה סובל. כי גם בגלל השקר. מסקנה, האמת גורמת לך להרגיש רע. האמת הזאת, הספציפית. אם אתה חושב שהאמת היא הנפרדות, אם אתה חושב שהאמת היא שעכשיו רק כואב לך הראש, אז אתה באמת סובל. אז שורש הסבל, סובל, ולפי מה שאני מבינה, שורש הסבל הוא האמת. ואני לכן, אני אסביר לך איך לשקר. אני מסביר לך לשקר. אנחנו פה עושים סדנת שקר, איך ללמוד לשקר, אבל... מה יצא לי מזה? שלא תסבלי יותר. אבל אני רוצה גם ללמד אותך לשקר, כי אף אחד לא יכול לשקר שכואב לרגל להגיד לא כואב. אני רוצה ללמד אותך לשקר, שאת גם תוכל לחוות את השקר. אוקיי. ובנוסף לזה, שאת גם תוכל לבחור אם את רוצה לשקר או לא. שגם תוכל לבחור... זה מה עם האמת? מה אכפת לך ממנה? עוד פעם, חזרנו עוד פעם לשאלה הזאת. מה זה נניח? אני אתן לך משהו לתות. אתה מלמד אותי לשקר את השקר. את סובלת רק בגללך. לשקר את השקר. אני אלמד אותך להגיע למצב, שאם יחד לך רגל, את תוכלי להגיד לא כואב לי הרגל, ולחוות שלא כואב לך. זאת הסדנה בעצם. כן, ובנוסף, אבל אני תוכל לבחור. אבל בנוסף, את גם תוכלי לבחור אם את רוצה. לשקר או לא, זה לא שאת תמיד תשקר, אתה תוכל להגיד, עכשיו בא לי לסבול, עכשיו בא לי לא לסבול. עכשיו בא לי להגיד את האמת ולסבול, או בא לי לשקר ולא לסבול. הכל במודעות. יש לך בחירה, זה יותר טוב. אתה לא תמיד לא סובל, אתה יכול לבחור לסבול, בא לי לסבול עכשיו. בוא נגיד שכואב לי הרגל. אפילו שתהיה שקרנית כל כך טובה, עד כדי כך שאפילו אם תרצי לסבול, נגיד, ולא תכאב לך רגל, אז תוכל להגיד, כואב לי ולסבול מזה למרות שלא כואב לך. כאילו, תוכלי ליצור רע, את ממש תוכלי ליצור רע, להגיד כאילו, קודם כל תוכלי ליצור טוב, תגידי הכל אחד, אין לי שום בעיה. אבל גם תוכלי לשקר, להגיד לא, הנה זה רע למרות שזה לא רע. להגיד פילים תוקפים אותי למרות שלא תוקפים אותך, אפילו לפחד מהם. רגע, זה מתאים לך? זה מתאים לך השיטה הזאת? אם אני נותן לך את זה, את לוקחת, קונה? עכשיו את צריכה לקנות, שלוש שניות להקליט, קונה לא קונה. עוד פעם, עדיין קונה. אבל את תמשיך לסבול מה האמת, תסביר אותי מהאמת הזאת, אני מוכיח לך שהאמת גורמת לך לסבול. נו? אתה מפתה ממש, אבל... לך עם השטן את זה, מה ייתן לך האמת? האמת זה מהשטן. לבין מה שהאמת גורמת לך לסבול, אני אתן לך משהו יותר טוב, שלא סובלים בו. נו, מה את לוקחת? מפחדת לא להיות שאיגואיסטית. לא מפחד, נדע שזה... תלמד ונראה. אז לא, בסדר, אבל היא עדיין בקטע שמחפשת את האמת. מה אכפת לך מה האמת? האמת היא שרע לך, נו, כבר דיברנו על זה בפעם. אני לא יכולה להגיד לך כן, כי לא בדלה. את כל חייך מרגישה שאת מחפשת את האמת. את כל חייך מרגישה שלא הגעת לשום מקום. זה בגלל שמחפשת את האמת. לא, אני רחוקה מאוד. את מכירה מישהו שהגיע לאמת במושב? לא, נכון? מה זה אומר? עכשיו, שהאמת זה חרא של דבר. תחפשי את השקר. תאמין לי, אנשים שחיים בשקר, הרבה יותר טוב להם. אבל אני אלמד אותך לשקר בשלמות. ממש תוכלי לחוות את השקר, וגם לבחור, שתוכלי לבחור אם את רוצה אמת או שקר. מה את אומרת? אנחנו פה מהחבובות. שני עשר... כן, נו, מה את אומרת? לפי התחושה שלי, אתה מציג לי סיטואציה. עובדה, עובדה, כל חייך את מחפשת את האמת, את גם לא מגיעה אליה. נכון. גם לא יודע מה יש. לא, משתפרת ב... משתפרת, אבל הרע נשאר אותו רע, הרע נשאר אותו רע. נכון. מבינה את הדברים. יש היום פחות בא לך לקום בבוקר מאשר לפני 20 שנה, נכון? היום פחות בא לך לקום בבוקר מאשר לפני 20 שנה, נכון? ברור. יפה. והיום את מחפשת יותר את האמת ויותר קרובה אליה. את מחפשת יותר את האמת ויותר קרובה אליה. זאת אומרת שבכל שאת מתקרבת לאמת, היא מחפשת אותה יותר, פחות בא לך לקום בבוקר. אז
רגע, רגע, נכון? נכון. מה המסקנה? אז בינתיים, כל פעם שאת מתקרבת לאמת, את מרגישה יותר רע. אז זה נקרא משוגע. אז את מחפש... לא, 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 לא שפחות... תקשיב, אני לא שפחות... יותר, אני יותר מרשה לעצמי לישון בבוקר, להפך, ליהנות מזה. אני ככל שעובד הזמן, אני יותר מתקרבת, כאילו, לאמת. אני יודעת, אני יותר הרשה לעצמי. לישון בבוקר, לא לך לעבודה. לא, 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 אבל מבחינת ריקנות, מבחינת... מתי הרגשת... אם הייתי אומר לך, תדרגי את כל החיים שלך, מגיל קטן עד להיום, והיית כאילו אומר לך, תדרגי את כל תחושת סיפוק, יותר מלאה מלאה ממה? מלאה. ממה? לא, אל תחנטרשי, תגידי את האמת, ממה, אני מה, אני בעצך, ממה, אבל ממה? מכל ההבנות שצברתי בדרך. מה זה נתן לך? מה זה נתן לך? להבין יותר את ה... אם הייתי אומר לך... להבין יותר את המכניקה, מה זה נתן לך אבל? שנייה, להבין יותר את המנגנון. שמה, שלא עולה למה שאני שואל. מה אני שואל? מה זה נתן לך? מה זה נתן לי? כן, זה נתן לך משהו. דיברנו על רקנות, שאין כל דבר רקנות, אז... זה עוד יותר רקנות. אני מרגישה פחות. את היום מרגישה יותר רקנות מפעם. למה יותר? כי פעם לא הייתי בטוחה שאין סיבה לעולם. עכשיו את עוד יותר חושבת שאין סיבה. פעם שהיא צעירה, אמרתי, אם אני אחפש... מה זה לא הייתה לך רגלות? נתחיל ככה, לא הייתה רגלות. זה מה שאני בדיוק מנסה לומר. אוקיי. איך שהלכת לחפש את האמת, התחלת להרגיש רגלות. נכון. והיום אני... זה בדיוק מה שאני חושב. רגע שיהיה, והיום הרגלות לא... אוקיי. ואז באיזשהו שלב, בחיפוש... הצטמצם על הרגלות. מתחילי, כן. אבל בגדול, אם עכשיו היית חוזרת אחורה שאת לא מחפשת את זה, הייתן לך ריקנות. לא, אני לא רוצה לחזור לשם. כבר אני אומרת לך. כי את כבר בריקנות. כי כבר שתפו לך את המוח עם הרוחניות. לא, לא, לא. כן, שהיית... לא חוזרת לשם. לא, לא, לא. היום את לא חוזרת לשם. היום אני לא חוזרת לשם. עם הידע של היום. עם הידע של היום למצב של הריקנות ההוא. את לא רוצה. למצב של הכלום ההוא לא. כי יש לך כבר את הידע של היום. יש שם מוות. כי יש לך כבר את הידע של היום. אבל שהיית תינוק, בת יום. מה אתה רוצה לומר? לאן אתה מוביל אותי? כל האנשים הרוחניים מנסים להגיע למצב שבסוף יהיו רגועים כמו תינוק בגיל יום. נכון? לא רוצה לישון בלילה כמו תינוק בגיל יום. כן, אוקיי. כולם מפנטזים להגיע לדרגה רוחנית כל כך גדולה שתהיה רגוע כמו התינוק. רק בקטע של הרוגע, אבל חוץ מזה לא. ברוגע, את רוצה את הרוגע שלו. מה לכל האנשים בכדור הארץ? לא תתמי. תחליף, אני לא. אני דרך אגב לא מחליף. אני שלי יותר טוב. אבל כל האנשים אומרים, טוב, קח את כל הכסף, תן לי לישון בלילה אחד בשקט כמו תינוק. לא, גם אני לא. תעשי סדר, לכי. אני גם לא. אני אשמח לשון טוב, אני גם משנה טוב עכשיו. אל תהיה בטוחה בזה, לא בקטע. זה מה זה תינוק? אין לו בעוד ביטחון עצמי, אין לו תסכול, לא מחפש רוחניות, אין לו רקנות, אין לו חוסר משמעות, זה הרבה יותר טוב. אף אחד לא באמת מחפש את זה. אף אחד לא באמת מחפש את זה. התינוק לא מחפש את זה. אף אחד לא מחפש את זה. אף בן אדם שעושה דרך הוא מחפש. מה הוא מחפש בסוף להגיע? הוא מחפש משהו אחר. כן, מה הוא מחפש? תספרי לי מה הוא מחפש. מה הוא מחפש? הוא מחפש וריאציה אחרת. של מה? שידור אחר, תמהיל אחר. מה זה ייתן לך? נגיד שתדעי את האמת, מה זה ייתן לך? מה את חושבת בראש שאת מחייכת? דברי, דברי. כי כבר הגענו למסקנה שרוצה להיות מאושרת, שיהיה לה טוב. אז עוד פעם חזרנו? לא, אבל התינוק. איך זה קשור לתינוק? מה את אומרת? התינוק אולי טוב לו, אבל אני לא יודעת איך... רוב האנשים מפנטזים על רגוע כמו תינוק, בלי בעוד ביטחון עצמי, לא מוטרד מה יהיה מחר, לא מוטרד מה יהיה מחר, תקשיב, אני מפנטז שאני... בפנטה, ברור, שאני הולכת עם המהלך הזה. אני בעיה בארץ, יש לי הכל כסף, הכל נוח לי, אני אשנה קודים לו. הכל מה שאני רוצה יש לי בהחשיבה. ובתוכך? אין שם... זהו. שום חיסרון. אין שם כביכול חוס... לא, אין שם שום חיסרון, אבל יש שם... חיסרון. אני מבין אותה, אבל אצל התינוק אין חיסרון, אבל אצל התינוק אין שום חיסרון, לא חומרי ולא לא חומרי. התינוק אין לו שום חיסרון חומרי ואין לו שום חיסרון לא חומרי. נכון. אז את בסוף רוצה להיות כמו תינוק. אל תקפץ ישר ללא, תחשבי שנייה. לא, לא שאת רוצה להיות תינוק. ברור. אבל בחוויה, את רוצה להגיע לרוגע הזה, המוחלט. תינוק לא חווה משועבד. אתה אמרת, שמעתי את... הוא לא חווה מוגבל, הוא לא חווה כלום. הוא אפילו לא יודע שהוא קיים, הוא יודע חלקית שהוא קיים. אין לו שום שנאה כלפי אף אחד, הוא מבחינתו הכל זה אחד. אם יגידו לו שיש לו שלוש אמהות, הוא יגיד יש לו שלוש אמהות.
מאוד מאוד, יודע שיש רק אמא אחת, איפה הוא יודע? אמרו לו, יש אחד. אם נגידו לו, תקשיב, זאת אמא שלך וזאת אמא שלך, ואז תגיד, טוב, זאת אמא שלך. אז הוא יגיד, זאת אמא שלך. לא, זה מבחינתו ככה לימדו אותו, יגידו לו, תקשיב, כולם טובים. כולם טובים, אין לו עוד את כל השגעון הזה, במינה, הוא בא במקום מאוד טהור, נקי, עוד לא התקלקל, עוד לא התאחר. וכולם מנסים להזדקף, לחזור להיות מה שהיית פעם. אתה פעם שמעתי אותך אומר שזה בעצם ממש, זה כלום שם, זה משעמם, זה לא טוב שם, כאילו בקטע שזה... אז מה אם שמעת אותי אומר, אבל מה את חושבת? אני יודע שזה כלום, סתם, זה לא כלום, פה זה יותר גרוע, או לא. אני לא הייתי רוצה להיות תינוק, אבל מה את חושבת? למה לא? תינוק לא מחפש לא בעל הרצאות. אני לא רוצה לחפש. לא זה לחפש למצוא, לחפש למצוא. אז הנה, זה מה שאת עושה, זה הכי מושרת. זה מה שאת רוצה, זה מה שאת עושה. לא, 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 ממש לא, נסיום. את במצב הזה. תוך כדי שיחה אנחנו מעלים עוד דברים. פשוט מעלים עוד דברים. לא, לא, אז מה את באמת רוצה? מה שאני בעצם בא לומר, שברגע שבן אדם מתחיל להתבגר, והוא מתחיל להבדיל בין אמת לשקר, שזה אמת, זה שקר, זה אמת, זה שקר, כי הוא ילד קטן, הוא לא יודע להבדיל בין אמת לשקר. הוא אומר, זה, הוא לא יודע להבדיל. אבל הוא אומר לי, לא, זה אמת, זה שקר, זה נכון, זה לא נכון. אז הוא מתחיל להתחרפן. זה טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה כן טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, ואז הוא מתחיל להשתבש בכל המוח שלו. אז הוא מרגיש כל כך רע, שהוא אומר, למה אני סובל? מה המשמעות? אז הוא מחפש משמעות. אבל הכל זה רק בגלל שהוא מחפש את האמת. זה מה שאני מסביר לך, אם ילד קטן, שנביא מישהו המקלל אותו, אמא שלו יותר מרת לעזוב, זה לא האמת, הוא לא קילל אותך. את יודעת כמה בעוד זה החוסך? נגיד ילד קטן, נגיד ילד קטן שאומר לפני, אמא תראי, הוא עשה לי זה וזה מרת לעזוב, זה לא האמת. הוא לקח לי את הצעצוע. את יודעת כמה בעוד הוא נפתורת בעולם? לא היו מתחילות הבת, לא, אבל זאת אומרת, אבל הוא פגע בך. זה לא האמת, אתה צריך לפגוע בו חזרה, כי מה פתאום שהוא יפגע בך, באיזה זכות, זה אין בזה צדק. זאת אומרת, אתה צריך לחפש את האמת. אז אתה סובל, כי אתה רואה כמה עולם מוסרי, כי הוא לא לפי האמת. ואתה אומר שיש אפשרות אחרת, לא לחפש את האמת. אני קודם כל אומר, דע את האויב, דע שהאמת היא האויב. האמת היא האויב, אוקיי. זאת האמת. יפה, אבל לצד אחד היא האויב, אבל אי אפשר להתחמק ממנו. אי אפשר לחמת ממנו. קודם כל תדעי במי את נלחמת. אל כל כך תאריץ את האמת. תראי, את אמרת. היא קודם רואה שנייה, לא משפט. היא קודם רואה שהיא בשביל האמת מוכנה לסבול. את באמת סובלת בשביל האמת. כן. את באמת סובלת בשביל האמת. אז אני אומר לך, את רוצה להפסיק לסבול. תפסיקי לחפש את האמת. מה אני אחפש? את מה שטוב לך. אז אמרתי לך את הווריאציה. אל תחפשי, אל תחפשי. עזבי אותי מלחפש, תפסיקי לחפש. תגידי לעצמך, מעכשיו לא חופשת כלום וזהו. וכל מה שבא ברוך הבא. טוב מאוד. בוא נתחיל מזה שמה שבא ברוך הבא. אחר כך נתקדם ליותר מפותח. מה את אומרת? מה את רצית להגיד משפט? אתה מדבר על האמת של טוב ורע, בגלל זה אנחנו סובלים. אבל יש לו אמת אחרת. האמת אחרת ביחס לאמת הזאת היא שקר. אם זאת האמת... שלנו. של הטוב מראי. כן, כן, יש פה אמת. מבחינתי, האמת היא הפוך. לכן אני קורא לשקר. ביחס לאמת הזאת זה שקר, אבל ביחס לאמת ששם זה השקר. אבל זה כל אנחנו רוצים להגדיר. אז אתה אומרת שיש אמת לחפש, או שתקרא לשקר. אני יכולה לחפש דבר אחר, לא אכפת לי לקרוא לאמת או שקר, זה לא משנה אם לקרוא לאמת או שקר. מה זה משנה אמת או שקר? שאלה יש את זה בנימין. מה אתה אומר? מה אתה אומר? שזה לא חשוב. אה? לא חשוב. מה לא חשוב? זה אמת או שקר? מה כן חשוב? זה גם לא משנה. אה? מה כן חשוב? מה אתה אומר? אתה עדיין מחפש את האמת? אני לא כבר הגעתי. אני שרציתי. מה אתה מחפש? אני לא מחפש כלום. אוקיי, עוד יותר טוב. אבל מה שרציתי להגיד זה שהם... אם אתה לא מחפש כלום, למה אתה רוצה להגיד? למה אני רוצה להגיד? כן. מפני שאני לא חסר כלום. אז למה אתה עושה פעולות? מפני שאני גם לא חסר את הרצון להגיד. אני לא הבנתי. לא. אני לא הבנתי.